הלכתי אל בורות המים, בדרכי מדבר בארץ לא זרועה. וואו. מאהבתי שכחתי עיר, שכחתי בית, ובעקבותיך בנייה פרועה. אל בורות המים, אל בורות המים, אל המעיין אשר פועם בהר, שם אהבתי תמצא עדיין, מי מבוע, מי תהום ומי נהר. בבקשה. וואי, הוא תותח. אל המעיין אשר פועם בהר, שם אהבתי תמצא עדיין, מי מבוע, מי תהום ומי נהר. מי מבוע, מי תהום תלחץ כבר. ומי נהר. שלום לך. ערב טוב. איך קוראים לך? אני אמין אגר, בן 29, מרמת הגולן. איפה מרמת הגולן? רמת מגשימים, בדרום שם. דרום רמת הגולן. בבזלת החמה. כן. אתה פשוט עשית לי עינוי סיני. זו עונה ראשונה שלי, ובאמת שקשה לי. קשה לי מכל הקולות האלה שיש, והדילמות, ולהצליח לשמוע דרך מיליון עיבודים ותנאים ודברים. הייתי בדילמה כל הזמן, ובשנייה האחרונה אמרתי, בוא נקשיב לקול הפנימי, כן או לא? ודי, נפלתי על הכפתור הזה, כבר נמאס לפעמים מהדילמות האלה. וואי, אברהם טל תעשה. שיחק אותה, אברהם טל שיחק אותה. אני שמח שהסתובבתי. אני רוצה להגיד לך שזו הייתה לחיצה מדהימה שלך. ויש לי רק עוד 2 מקומות פנויים, אחרת הייתי מסתובב, תאמין לי. ואתה לא תצטער, ואני לא מכיר אותו בכלל. יש לי תחושה שמדובר בילד מדהים. תודה רבה. אני שמח שאתה איתנו, באמת. גם כל אני, הכבוד. איזה כיף. מאוד מאוד אהבתי את הביצוע שלך. באמת, קול מקסים. אברהם זכה בקול מהמם. טייק מעולה. אז למה לא הסתובבת? אני לא הסתובבתי כי יש לי כבר הרבה סוגי קולות אצלי בקבוצה. חסר לי דבר נורא ספציפי שאני מחכה לו, אז תסלח לי שלא הסתובבתי. הכל טוב, העיקר שאני פה. ברור. העיקר שהוא פה. איזה מלך. כיף. בהצלחה שלנו. מה שיהיה לנו יד בזה, הגורל יסתדר עם עצמו. אנחנו כאן כדי לחיות עם זה, ועם כל מה שבא ויבוא. מה שיהיה לנו יד בזה, הגורל יסתדר עם עצמו. פעמי היית מדהים, מדהים, מדהים. עכשיו זה כאילו מין איזה מסלול, כביש 6 כזה. נראה לי יופי של דרך. ברוך הבא ל-The Voice. תענוג לקבל אותך לסלון של The Voice. ובמקום פסנתר וסקסופון אצלך בסלון, פסנתר וגלגל אצל אברהם טל.